שם הריקוד, לפלח הרימון, ריקוד של מושיקו הלוי, ריקוד מעגל, סגנון תימני, מאוד שמח ומאוד פשוט. חלק ראשון, פנים למרכז, ידיים בגובה הכתפיים, ימין, 2, 3, 4, סכל, נטר, בשמאל אותו דבר. זה חוזר פעם שנייה, 1, ו, שמאל, ו. עוברים לחלק שני, נכנסים לתוך המעגל, ידיים כאן עם אצבעת שרדה, רגל ימין. קדימה, קדימה, פונים דרך כתף שמאל ציר, ורגל ימין לפנים ושאייה. אנחנו יוצאים אותו דבר ברגל שמאל, הפנייה תהיה דרך כתף ימין, שמאל, קדימה. בואו נעשה את זה קדימה וחזרה, רגל ימין ו. 1, 2, 3, 4, ושמאל, 2, 3, 4. אנחנו פנים למרכז, יד שמאל מאחורי הגב, יד ימין כאן, אצבע צרדה. אנחנו לא משנים חזית, ואנחנו עובדים פה הרבה עם מתניות ברכיים. 1, 2, 3, 4, אותו דבר, פנים החוצה. וכל החלק הזה חוזר שוב, 1, 2, 3, 4, ושמאל, 2, 3, 4, במקום, 2, 3, 4, ימין, שמאל, וכל הריקוד חוזר מההתחלה, עם המוזיקה, לפלח הרימון. Let's share it.